לקדם יוצרים צעירים, יוצרי קולנוע צעירים, לתת להם הזדמנות, לתת להם דחיפה, לתת להם חשיפה בעצם, וליצור את המודעות, ואנחנו מקווים באמת להמשיך עם זה. במסגרת האירועים שלנו אנחנו מקרינים כמה סרטים, ואחר מכן יש מופע מוזיקלי. בעיקרון נורא חשוב לנו הדגש הירושלמי, אנחנו מעוניינים להפוך את ירושלים למעין מרכז הפקות של סרטים צעירים. אם מתחילים להקרין סרטים, יש סרטים, אנשים יודעים שיש מה לראות, יש במה, או יותר נכון מסך, להראות את הדברים שלהם, זה יעזור לאנשים להישאר פה. ליצור, לצלם את המקום הזה, כי זה עיר נפלא. נראה לי זה בעיקר חושף אנשים שלא מכירים את זה לכל העניין. כאילו, מי שלמד במגמות וזה מכיר קצת את הסצנה, רק שלא תקראו לזה, אבל רוב הירושלמים לא ממש מודעים לזה שיש דברים כאלה. יש שלושה סרטים, 359, זה דרמה, מעט גיא יפה, ימי תשובה של רחמים חנוכה, וסוגרים עם סרט קומדיה. היה עוד כמה אירועים מקבילים במרכז העיר, אז אני חושב שעשינו עבודה די טובה, בסך הכל.